השבוע ביום שני יש את היורצייט של הרב אליושיב. זכר צדיק לברכה. זכר צדיק לברכה. אולי הרב יכול לגלות לנו, הרב היה קשר איתו קצת, נכון? קשר. כמה פעמים הייתי אצלו, שאלתי לו שאלות. אני בירכתי על הרב אליושיב שחלק מחוכמתו ליראיו. כן, גם אני. ואמר לי ברוכה לבטולה, גם לך מאמר? לא. כן. אני כן יכול להגיד, לרב אליושיב יש אחיינית שנשואה ליהודי בשם הרב אוריאל סופר, שהוא יהודי צדיק ודרשן וצדיק שמדבר מאוד מאוד יפה. הוא גר בבית וגן, לא רחוק ממני, ושמעתי ממנו את הסיפור הבא, שפעם אחת הוא אמר לפני דודו, דוד של אשתו, לפני הרב אליושיב, שבדור שלנו כל נערה מתבגרת חייבת שיהיה לה חבר. מי אמר למי? לא הבנתי. הרב סופר, אמר... צדיק גדול, אמר כן. בקול רם לדודו, לרב אליושיב, שבדור שלנו כל נערה מתבגרת חייבת שיהיה לה חבר. אשרי מי שאבא שלה הוא החבר שלה. כי אם אבא שלה הוא החבר שלה, אז כוונותיו טהורות, זה מוריד לה את היצר לחפש חבר אחר. אבל אם אבא שלה לא יהיה החבר שלה, אז היא תחפש חבר אחר, וחבר אחר כנראה יהיו לו כוונות פחות טהורות, ממילא. אז מה שהרב אליושיב מאוד נהנה מזה, ואמר לו, סגוט. הוא מחייב אותנו בדור שלנו באמת להשקיע בילדים. יש הרבה סיפורים על אדמו"רים, על אנשים צדיקים שעזרו לילדות שלהם בשיעורי גיאוגרפיה ורקמה וזה, ושאלו אותם, ספסנישט, ואם אני לא אעשה, מישהו אחר כבר יעשה. אמת, אמת גדולה. כן, צריך להשתנות מבפנים, אמרתי, להיכנס לחירות, לא לצאת לחירות, היציאה, החוץ היציאה לבית כלא, לבית סוהר, סוהר של האופנה וכו' וכו'. להיכנס פנימה, להיות בן חורין, להשתחרר מכל החיצוניות הנוראה הזאת.